היום צום עשרה בטבת, הצום בו מציין עם ישראל את היום בו החל המצור על ירושלים בדרך לחורבן בית המקדש הראשון וגם לאחריו בית המקדש השני. בימי החורבן השני, המצור הזה גם הוא הוביל בסוף לפריצת החומות ולחורבן ירושלים והמקדש. אלא שהרבה לפני כן היו בתוך העיר ירושלים מספיק תבואה, מספיק מזון שיוכל להחזיק שנים רבות של מצור. האסמים היו מלאים על מנת שיוכלו להחזיק את העם הנצור בתוך ירושלים. אנחנו יודעים את הסוף של הדבר הזה. ירושלים נופלת בין השאר בגלל אותם חיכוכים פנימיים, בגלל אותם סכסוכים בין אנשי ירושלים שגורמים לשריפת האסמים הללו, להשמדתו של מזון ותבואה בכמויות רבות מאוד, ובעצם לחוסר היכולת להישאר נצורים בעיר, מה שהוביל לנפילתה ולחורבנה. היום צום עשרה בטבת, עם ישראל חייב לזכור את המשמעות ואת מוסר ההשכל ממה שקרה בירושלים בימים הללו. שורפי האסמים נמצאים בכל עת לצערנו גם בתקופתנו אנו. אבל שורפי האסמים הללו הם שוליים קיצוניים מאוד, שאנחנו לא יכולים לתת להם את מרכז הבמה לפלג ולסכסך בינינו. שוב אנחנו נדרשים לעמוד על עצמאותנו ועל זכותנו לחיות כאן בארץ אבותינו. שוב יש מי שרוצה להפר את האחדות בעם ישראל, את היכולת שלנו להיות ביחד, להבין מיהו האויב האמיתי ולהכניע אותו, ומי שרוצה לעשות זאת רוצה לחסל אותנו מבפנים. אנחנו חייבים ללמוד את הלקח ולהבין שכן, כמו שאומרת הקלישאה, אבל היא כל כך נכונה, כוחנו באחדותנו. כאשר אנחנו מאוחדים, כאשר עם ישראל על שלל גווניו, דעותיו, מחלוקותיו, יוצא יחד כאגרוף ברזל אחד אל מול האויבים, איש לא יכול בפנינו. בואו ניקח את הלקח הקטן הזה, ביום הזה, תוך כדי מלחמה קשה, שאנחנו נלחמים על נפשנו ועל זכותנו כאן, ונצא מכאן מאוחדים וחזקים בדרך לניצחון.